אז אנחנו לומדים בספר של בגן השלום, מדריך לשלום בית של הרב ארוש, יש מצווה להגיד דבר בשם אומרו. אז שבוע שעבר למדנו, אנחנו התחלנו ללמוד על מה חתמנו בכתובה. כן? הקראנו את הכתובה, מי שפספס יכול להקשיב בפרק הקודם ביוטיוב או בפודקאסט. אבל למדנו מה, על מה אנחנו חותמים בכתובה. הרעיון בגדול הוא, אני אסכן לכם את שבוע שעבר, זה שהגבר הוא הנותן, האישה היא המקבלת, לפי הקבלה. הגבר הוא הזכר, האישה היא המקבלת, כי כל הכתובה זה רק לגבר. אין שום דבר שהאישה מתחייבת, לשום דבר, שום דבר, היא לא מתחייבת לכלום. Nothing, קפיש. הגבר מתחייב על הכל, הוא צריך לתת הכל. למה? זה סוד מהקבלה, כי הגבר הוא הזכר, האישה הנקבה, זה נותן ומקבל. כן? אם הגבר מצפה לקבל משהו, הוא נהפך פחות או יותר לנקבה, ואז האישה כאילו התחתנה עם נקבה, כן? מבחינה רוחנית, ואז כל הבית מתפרק. אם אתה מצפה לקבל משהו מהאישה, כל הבית מתפרק. אתה פשוט לא עושה תפקידך כגבר. זה כוח הנתינה, שהוא חד צדדי. גבר בונה, הכל. רוסיה הורסת. הכל. תכף נדבר על זה. הוא ממשיך. אליך עיני הנשואות. בכתובה הבעל מצהיר ומתחייב בפי הקלה, בעזרת השם, ככה זה כתוב, כן? מה אנחנו מתחייבים? קראנו את זה. בעזרת השם, אני אעשה הכל בשבילך. אעבוד, ואכבד, ואזון, ואפרנס, ואקלקל, ואספק. כל צורך שלך, ואלביש אותך ויחסה אותך, כפי שנוהגים הגברים היהודים, שעובדים ומכבדים וזנים וכולי את נשותיהם, ועושים זאת באמת מבלי להתחמק ובלי להשתמט מהחיות, בלי שום קשר או זיוף, חס ושלום. כן? זה מה שאתה מתחייב, על הכל, כאילו, גם לזון, גם לפרנס, הכל, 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 הכל. אתה כותב את כל הפמיניזם פה. אני, זה פמיניזם. אז אין פמיניזם. מהפוך, יש. אין פה פמיניזם. רגע, שאלות בסוף. יאללה. בהמשך הכתובה, החתן משועבד את עצמו לקיים את כל התחייבות כלפי הקלה, אפילו אם יצטרך למחור בשביל זה את הבגדים. כן, אתה מתחייב אפילו למחור את הבגדים שלך בשביל לספק את הצרכים של אשתך, כן? וכל שכן, שער החפצים שלו, והוא חותם על זה, איפה אתה חותם על זה? אתה חתום על הכתובה הזאת בנכרות שתי עדים, ואצל מנהג ספרד והרבה מנהגים כאילו, שלא רק שאתה מתחייב על זה, אתה גם יש את זה בסרטוני וידאו, וגם אתה שבוע, זה ממש נשבע, אתה נותן בתקיעת קו, לא, יש גם שבוע, בתקיעת יד. בשבוע חמורה, בתקיעת קו. עכשיו בוא נראה, צא לעבוד. המילים הראשונות שבהם פותח הבעל במרימה ובסייעתא דשמיא, זאת אומרת ברצון ובעזרת השם. דהיינו שמקשר את עצמו בכל התחייבותו לאמונה. קודם כל אתה מתחיל בעזרת השם, כן? ככה אתה מתחיל את זה. שהרי רק על ידי האמונה יכול לעמוד בהם, אבל מיד אחר כך הוא מתחייב גם לעבוד כפשוטו. כן, אתה מתחייב קודם כל שזה הכל יהיה בעזרת השם, אבל אתה קודם כל גם מתחייב, יש שנייה אחרי זה, לעבוד פשוטו. בזה לימדינו חכמים שהבעל מחויב לספק לשתות את כל צרכיה בכבוד, גם אם יצטרך לעבוד קשה בשביל זה. וזה על מנת לסתום פיות העצלנים, שמשתמטים מהחיות. והמאמינים, בגרשיים, המאמינים הדגולים האלו, כן? כשאין להם במה לפרנס את נשותיהם, אז הם, אז הם אומרים, תדאגי, השם יעזור, השם יעזור. לא. לא, אתה, זה אחריות שלך. מה? זה אחריות שלך לפרנס, לא אחריות שלה. האחריות היא שלך במלואה. זה בעזרת השם, אבל זה באחריות שלך מלאה. שאלה טובה. מישהו פה שאל, איך אתה מסביר את הטרנד? אני פשוט מסביר את זה. זה לא טרנד של, יש נשים, שאלה טובה, איך אני מסביר את כל הבחורי הישיבות, קודם כל זה לא הרבה. אוקיי, שנייה, אני אסביר. הוא שואל, אלי שואל, איך יכול להיות שיש בעלי ישיבות שהאישה שלהם עובדת ולא הגבר? מלכתחילה, בשידוך. מלכתחילה, בדיוק. מלכתחילה זה מה שהאישה רוצה. זה נשים צדקניות. זה נשים, לא, לא. זה נשים שצדקניות. היא רוצה, אף אחד לא מכריח אף אחד להתחתן. אין פה עניינים. בשידוך זה רק החלטה של האישה.
אמרנו את זה גם בשיעורים קודמים, זה רק החלטה של הגבר באישה. אתה לא יכול להתחתן אם אתה לא רוצה. אין פה חתונה בכפייה בעולם היהודי. אתה מחתום על כל זה, ומתחייב על זה. לא, אבל שוב פעם, בדרך כלל אתה מתחתן עם אישה צדיקה, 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 היא רוצה, היא אומרת, אני גם, שהייתי יוצא לשידוכים, יצאתי עם כמה בחורות, לי זה היה נראה מוזר, ולא הסכמתי, ובשביל זה גם לא התקדמתי עם השידוך. היא אמרה לי בפירוש, אני רוצה שאני אפרנס, ואתה תלשת, תלמד כל היום. זה מה שהיא רוצה. לא, אבל זה גם התחיל אחרי השואה. שנייה. בעיקר התחיל אחרי השואה. חסידות גור וחסידות הגדולות, הם רבנים החליטו שנשים יצאו לעבודה יותר, וגברים יחזרו כזה מעט להחזיר את לימודי התורה למה שהיה לפני. יכול להיות. אבל זה בעיקר הליטאים, אני חושב, אני לא יודע. הליטאים גם, אבל לא נקודה, זה נתון להסכמה. לא, זה נתון להסכמה. היא רצתה ממני את זה, אחי, ואז זה נפל השידוך. היא רצתה ממני שאני אצא לבר, אמרתי, אוקיי, ומה אתה עובדי? אמרתי, כן, אני יודעת לספר, אני יודעת לאפר, אני אפתח סלון קלות, אני אלי את הסלון קלות, ואתה תשב תלמד כל היום. לי זה לא יתאים גם. זה צריך להיות איש מאוד מיוחד, שזה יתאים לו לשבת ללמוד למישהו, לבן אדם, לשבת 10 שעות, 12 שעות ביום, ללמוד תורה, זה מאוד מאוד קשה. זה גם לא, לי זה לא מסתדר. לא יסתדר לי בראש, השידוך נפל. אבל יש נשים כאלו, אני התקלתי בהן, שזה מה שהן רוצות. זה מה שהן חפשות. אז זה פותר את הגבר מה... כן, כנראה, אבא שלה. רגע, מי שרוצה שללמוד זה לא עבודה? ללמוד זה עבודה. אני תמיד אומר לכל אלה שחושבים שהם פרזיטים, אז לכו תהיו פרזיטים. אבל זה לא, שוב פעם, זה לא הרבה. זה מפרנס אותך בעולם. בואו, תשמעו את תלמדו תורה כל היום. זה צריכים להיות אידיאולוגים פרזיטים, זה לא... אבל שנייה, בואו נדבר על רוב הקהל. רוב הקהל, ובואו נדבר על אנשים שהם לא הרבה צדיקים ברמה כזאת גבוהה, בסדר? נמצא לא זו בלבד. כשאינם מפרנסים אותה כפי שהתחייבנו במעמד רבנים, ועדים בחתימה על שטר בעל תוקף וחוזק. עוד הם באים אליה בטענות, מה אין לך אמונה? נכון? פתאום, יש איזה דתי, אומר לי אשתו, מה אין לך אמונה? יהיה פרנסה, מה את דואגת? לא, אתה לא יכול להגיד לכזה דבר. אתה לא התחתנת בשביל שיעור באמונה. אתה התחייבת בפני עדים, בתקיעת כף, מול המצלמות, מול כולם, מול הרב, שאתה הולך לזול ולפרנס אותה. אין עכשיו שיעור באמונה, אני אכניס לך אמונה. לא, תלמד את עצמך אמונה. אין לך מה לדרוש לצאת להרצאות, אבל חכמים ראו את הנולד, והם דאגו להחתים את החתן על התחייבות לעבוד. אין לך במה לכבד ולפרנס אשתך? צא לעבוד. לא כתוב בכתובה, אני אלמד אותך אמונה. כתוב, אני אעבוד. אל תנסה ללמד את האמונה על בשרה, זה התפקיד שלך, כן? אתה תלמד אמונה ותפתח בהשם שיעזור לך לכבד ולפרנס אשתך, והעיקר שתביא לך, שתביא לה פרנסה בכבוד, ולא דרשות הביטחון, כן? דרשות הביטחון, אתה תלמד אמונה, אבל לך תפרנס. אילו היו רוצים, חז"ל, שאישה תתחזק באמונה וביטחון, הם לא היו מחתימים את הבעל להתחייבות לעבוד ולכבד ולפרנס את אשתו. אלא היו מחתימים את האישה להתחייבות לפתוח בהשם ולא לבוא בדרשות לבעל. לא היה כזאת חתימה. אף אחד לא חתם על כזאת חתימה. כבוד. אף שהבעל מתחייב לעבוד ולפרנס את אשתו, חכמים הקדימו את עניין הכבוד לפני הפרנסה. כן, אמרו, אבל רגע, לפני הפרנסה יש עניין יותר חשוב, זה הכבוד. זה שאתה מביא פרנסה זה לא מספיק. לפני הפרנסה יש עניין של כבוד. מה זאת אומרת כבוד? כבוד, שאלה טובה. תכבד אותה. כמו שכתוב כאן, לעבוד ולכבד, ורק אחר כך אפרנס. קודם כל תעבוד ואחרי זה תכבד, אתה צריך ללכת לעבודה, ואתה צריך גם לכבד, ואחרי זה רק יהיה פרנסה. כן? בזה למדנו חז"ל שהצורך הגדול ביותר של האישה, שהוא גם הצורך הראשון שיש לה, זהו הכבוד. זה צורך נפשי של האישה, שהוא בשבילה כמו אוויר לנשימה. כשהבעל לא נותן לאשתו כבוד, אז אפילו היא נותן לה כסף וקונה לה כל מה שהיא רוצה, אין לה שום חיות ושמחה, ואין לה שום רצון לחיות עם בעלה. אם אתה נותן לה כבוד, אין לה רצון לחיות איתך. כבוד זה... מה שמו של כבוד? תכף נימד. אז תכף הוא יסביר. לכן חשוב ביותר שהבעל יתנהג עם אשתו במלוא הכבוד, שפירושו לא להעיר להערות. אמרנו כבר בשיעור, אחד השיעורים, שאף אחד לא הולך להשתנות. אתה מקבל את אשתך כמו שהיא, היא מקבל אותך כמו שהיא. לשנות בן אדם זה בלתי אפשרי. גם לבן אדם עצמו, בן אדם שרוצה להפסיק לעשן. בן אדם שרוצה לעשות דיאטה, קשה לו מאוד, וזה תהליכים של שנים, עבודה עצמית, לעשות כאלו דברים. אז בטח שבטח שבן אדם, אתה רוצה לשנות מישהו, אתה לא יכול לשנות מישהו. גם הוא בעצמו לא יכול לשנות, אפילו אם הוא רוצה, כן? אז קודם כל לא להעיר הערות, כי זה לא יעזור ההערות האלו, כן?
וכל שכן לא לבזות אותה, ובטח שבטח לא לבזות אותה. לא לדבר אליה לא יפה. לא. אם בן אדם רוצה להשתנות הוא ישתנה, אבל זה לוקח תהליכים של שנים. כמה אנשים רוצים לעשות דיאטה ולא מצליחים, ובאמת רוצים. הוא יכול לעשות בסוף. אם הבן אדם עצמו רוצה בעצמו, הוא יעשה. שנים. אבל אתה לא יכול לבוא למישהו, להגיד לו לעשות דיאטה. אם בן אדם רוצה זה לוקח שנייה. בדיוק. למה הם לא שולחים אנשים לפסיכולוג לפעמים? בן אדם שרוצה להפסיק לעשן, הוא אומר, אני הפסקתי לעשן. זה הכל. רק הוא. זה עבודה של שנים. הוא צריך לבוא להחלטה. הוא בונה, אותו רגע שהוא התחיל לעשות את השינוי, כן, זה שנייה אחת. שהוא זורק את הקופסה. אבל לפני כן הוא מדבר עם עצמו הרבה, כמה זה רע, וכמה הוא טיפש, וכמה הוא לא רוצה לעבוד. אני אותך לא יכול לשנות, רק אתה את עצמך. נכון, בדיוק. אז יאללה, בוא נמשיך. מה עם ההתמודדות אחר כך? אוקיי, להחליט זה סבבה, אבל אחרי זה יש לך את ההתמודדות. ברור. ברור. הרגע שאתה מחליט גם אני מתמודדות נעלמת. זה מה שאמרתי הרגע. אני לא מדבר איתך מניסיוני האישי שהתחלתי לעשן. כן. אשתי אמרה לי, יש ככה וככה, אמרתי, מאמי, איזה כיף, סבבה, אני מפסיק לעשן היום עכשיו. קניתי קופסת חדשה סיגריות, הוצאתי את הסיגריה מהפה, זרקתי קופסה חדשה מחוץ לחלון, ומאז לא ראיתי סיגריות בחיים שלי. ולא אצלך באת לפני כן? שנייה, נעשה רגע פעם. זאת אומרת, הכבוד, זה לא להתווכח איתה, לכבד את רצונותיה ורגשותיה, להתעניין במעשים שלה ולשבח אותה כל הזמן. כל הזמן להחמיא. הכוח של המחמאה הוא מאוד גדול. למדנו על זה הרבה. ובכלל, היא הרבה להגיד לה, כן? שימו לב, נכון? אומרים שנשים אוהבות יהלומים, נכון? למה? כי יהלום ומילה זה אותם אותיות. מילה ויהלום זה אותה... היא לא... מילה טובה זה יותר חזק מיהלום. זה אותו אותיות. אם אתה תיתן לה מילה טובה, זה יותר חזק, זה ההשפעה של זה, והרבה יותר חזקה מאשר שתקנה לטבעת יהלום. איך אתה מגרד את הרווקים עכשיו לקרוא? והיזהר מלומר דברים יכולים להתפרש כביקורת כלפיה, או מציאות חסרונות בה או במעשיה. עוד רמזו לנו חז"ל, במה שהקדימו את הכבוד לכל שאר הצרכים, ללמדנו שאת הפרנסה והכלכלה וכו', צריך הבא לתת לאשתו בדרך של כבוד, ואם ייתן לה אפילו את כל הטוב בעולם. אבל דרך ביזיון, זה לא שווה שום דבר. הכל הוא באמת. אחרי שהבעל התחייב לכבד את אשתו, אז מגיעים שאר החיובים. כן, אחרי שהתחייבת לכבד ולעבוד, כן, אמרנו ככה, לעבוד, לכבד ולפרנס, ולהתחבד אשתו, אז מגיעים גם שאר החיובים שכתובים בכתובה, כן, מים, אוכל, בגדים, צרכים, הנהלה, דירות, מצוות עונה, וכו, ועל כל החתם, החתן חותם ואומר שיהיה באמת, דיינו שלא יעשה את כל מיני שפה על החוט, שהוא יעשה את זה באמת. אתה מתחייב שאתה עושה את זה בכיף, לא בגלל שחתמת על זה, לא. אתה דיסיביליטי וזה הכל. בדיוק. רק על מנת, ולא על מנת לצד את חובה, אלא יעשה הכל באמת באהבה, ולא ייתן לאשתו הרגשה כאילו עושה לה טובה. שהרי היא התחתנה איתו על סמך התחייבות אלו, והוא לא יעשה לה שום טובה. אתה לא עושה לאשתך שום טובה, אתה מחויב לזה. נמצא דבר ראשון שאדם מחויב בכתובה להיות בעל אמונה. שהרי הוא מתחייב ברצון ובעזר שמיים. זה האמונה, אעבוד וכבד. לפני שנותנים אוכל, נותנים כבוד. ורק אחרי זה כל השאר. כן? זה דבר בסיסי בבני אדם, כאילו. אתה יכול לארח מישהו ולא לתת לו כבוד, זה כאילו לא אירחת אותו. לפני שנותנים אוכל, נותנים כבוד. ורק אחרי זה כל השאר. אזון, אפרנס, אכלכל, ותאפל וכו וכו. והכל באמת באהבה. זה עניין האמונה. הוא תמיד בראש ובראשונה. שיתחזק הבעל באמונה ובכל ניסיון בחיים. הן בענייני פרנסה והן בשאר עניינים. יחזק את אשתו, יפתח לה הבטחות ויקח אחריות מלאה על כל דבר. צריך לקחת אחריות על כל דבר. זה הכל באשמתך. ולא ייתן לעולם לאשתו להרגיש מצדו רפיון ידיים וייאוש או השתמטות מאחריות. אתה לא יכול להשתמש מאחריות. אף אחד לא יכול להשתמט. ואתה צריך לקחת, אתה התחייבת, אתה חתמת, האחריות היא שלך לגמרי. לדוגמה, בעניין הפרנסה, אף אם הבעל באמת נתקל בקשיי פרנסה, כן, לפעמים קורה, נכון? העסק נופל, העסק זה... קורה. מי שעצמאי פה יודע, או אפילו מישהו שכיר, חס ושלום פיתרו אותו, לא יודע, תקופה קשה בעסק. לעולם לא יגיד אשתו, אין לי. וכל שכן לא יתיח דברים כלפיה, או השליך את הנטל על כתפיה. אתה לא יכול להשליך את הנטל על הכתף שלה, הכתף היא שלך. אלא, מה אתה עושה? אתה צריך לנחם אותה. ויחזק אותה, ויבטיח לה למלא את כל משאלותיה. כן?
אתה צריך לא להגיד לה, מה אני אשם, מה אני זה, אולי תחייש לעבוד וכל מיני תשובות כאלו. אין כזה דבר. קודם כל זה התחייבות שלך. מה שאתה צריך כן לעשות, זה כן לנחם אותה, כי כואב לה עכשיו שהיא לא יכולה לקנות לעצמה, לא יודע, שמלה יפה או מה שהיא רוצה. כן? זה כואב לה. אתה צריך לנחם אותה, כי זה כואב. וזה החיות שלך. אתה צריך לנחם אותה ולחזק אותה. ולהבטיח לה למלא את כל, כל המשאלות שלה, להבטיח למלות. ובזה שאשתו תראה שהוא חוגר מותניו נגדה לפנסה, כן? אבל לא רק להבטיח, גם לך לעשות. כן? ללך לחפש עבודה, ללך לחפש עסק חדש, ללך, לא לשאת בבית, אני מבטיח, מבטיח, לא. ללכת מבוקר עד לילה, לתפות לתות עד שהוא מוצא עבודה. מזה תימשך להם ברכה ויוכל לפרנסה. ובכך בעניין בנים. ילמד לקח מיעקב אבינו, כאשר בא עליו רחל בתביעה לבנים, יטיח כלפיה, התחת אלוקים אנוכי, והקדוש ברוך הוא כעס עליו. מדוע כעס השם? כי יעקב הוא אלוקים שיכול להתחייב לתת לבנים. כן, יעקב לא היה ילדים, והוא הבטיח לרבקה לתת לבנים. ואז הוא כאילו אומר לה, הוא אומר לה, אישה אותו למה אלה ילדים? הוא אומר לה, אני אלוקים, תשאלי את אלוקים, התחת, כך אומר לה, התחת אלוקים אנוכי, והקדוש ברוך הוא כועס עליו על זה. מה זה התשובה הזאת? אתה צריך לנחם אותה. לא להאשים אחרים, לא להאשים את הקדוש ברוך הוא. לנחם, קודם כל לנחם אותה, כן? זה לא תשובה שאני מצפה ממך. ואותה, ולהבטיח לה שלא יחסוך שום מאמץ. תגיד לו, אני לא, מה שאני צריך לעשות, אני אעשה. אין בתפילה, ואין בהשתדלות, ולומר על דברי ביטחון, שוודאי תזכה לבנים, ולא להתנער מהאחריות. תגיד לה, כן, אני אעשה את המקסימום שיהיה לך ילדים, מה שתרצי, כפרה. הכל, אני אעשה את המקסימום, הולך לרופאים הכי טובים. זה מה שהיה צריך לענות לה, לא לענות לה, אני לא אלוקים. תפני אליו. כילדי הביטחון, שהבא נוסך באשתו, על ידי זה נעשה כלי. הביטחון הזה בזוגיות, הביטחון שהאישה מקבלת, מקבלים בזוגיות, זה נעשה כלי. מה זאת אומרת? ואפשר לקבל את הדבר שחסר. זה כלי לברכה. אתה נהיה כלי לברכה. זה שאתה באמת עושה, באמת משתדל, באמת הבטחת לה, באמת הכל עשית כמו שצריך, זה נהיה כלי לברכה. ואף אם ישנם דברים חסרים, דברים שהם לא רואים תוצאות, על כל פנים, היחס האכפתי והחיזוק והעידוד מנחמים את האישה לאין שיעור, והיא אינה מרגישה בחיסרון יותר. אז זה שאתה מעודד אותה, כבר לא מרגישה בחיסרון. נתפלא, יש לי בעל צדיק, בעל טוב, פעשה, אז אין לנו ילדים, קרה מה שקרה. אבל בכל אופן, הוא חבל לזמן. אחד המצוות, מצוות עונה. מה זה מצוות עונה? לספק אותה. אחד מהמצוות שהבעל מתחייב עליהן בכתובה, היא מצוות עונה. דיינו שישמש הבעל את אשתו בליל תביעתה, בכל זמן שהיא תורה לפחות פעם בשבוע. בעל המבטל עונתה של אשתו גורם לצער גדול. בעל המבטל עונתה של אשתו גורם לצער גדול. ולא משום שיש לה תאווה לתשמיש גופני, אלא זה צורך נפשי שלה שמחזק אותה להאמין שבעלה אוהב אותה. כן? זה לא בגלל שיש לה צורך גדול, זה משהו רגשי. היא צריכה לקבל ממך. זה משהו מאוד מאוד רגשי. המינימום פה שאומר זה פעם בשבוע. כל שאין לו רוצות. שאלה טובה, אבל תחכה לשאול בסוף ואז אתה תבין. אתה חייב. קודם כל, שנייה. אלא זוך. זה שלא קיבלת אותה מקודם. בדיוק. בדיוק. בפרט זה שזמן שמסוגל יותר לגילוי קרבה וחיבה, מילים של אהבה וכדומה. וזה מחזק את הקשר ביניהם. מובא בהלכה, אתה שומע רובי? זה מה ששאלת. לא יבעל אותה אלא מרצונה. ואם אינה מרוצה, אם זה לא ברצון שלה, יפייסנה עד שתתרצה. ידבר אליה יפה עד שהיא תתרצה. ואם יהיה לו כעס עימה, אסור לשמש עד שיפייסה. אתה צריך לדבר איתה במילים רכות, לחזר אחריה, כאילו אתם יוצאים, כאילו שאתם עכשיו בדייט השני והשלישי שלכם. ככה אתה צריך להתנהג אליה. אתה שומע? ככה אתה צריך להתנהג אליה, כאילו שאתם בדייט השני והשלישי. לחזר אחריה ולחזר אחריה עד שהיא תתרצה. כמובן לא בכוח והכל באהבה, אבל עד שהיא תתרצה.
היא עושה לנו אותו דבר. שאלות בסוף, שאלות בסוף. שאלות בסוף, הגעת רק עכשיו, תחכה עוד שעה. אתה הפסדת חצי שעה. אני חושבת שעה חוד שעה. כן. לא נכנס לכיתור, הייתי בסיום השעה. לא נכנס לכיתה בכלל. חברים, גם יש עוד סוד מאוד גדול, אולי הוא ידבר על זה בהמשך. השבועיים, שבועיים. כל בן אדם שהוא דתי. של הנידה. של הנידה, שומר נידה, שבועיים. שבועיים, אתה לא יכול לגעת בי שאפילו לתת לנשיקה, אתה לא יכול. בדרך כלל מי ששומר שבועיים, אחרי שבועיים, שתי בני הזוג, זה בונה לך את ה... כאילו, חוץ מזה ש... כאילו, ברור... היא רוצה לטרוף אותך. היא רוצה... כל אחד רוצה לטרוף אחד השני. אם עושים ממש מהתחלה, שומרים מה שנקרא טהרת המשפחה ונידה, זה רק שבועיים, ואז כאילו זה כמו, אומרים, זה כמו... זה משמר את האהבה. היא משמר מאוד את האהבה, זה מלמד לך לדבר איתה ולפייס אותה, לגנית שאתם רבים, ולפייס אותה במילים, בשבועיים שאתם לא יכולים לגעת אחד בשני, זה מלמד אתכם להתנהל בצורה מילולית. ורבלית מאוד יפה, ובטח שבשבועיים שזה, אז... בדרך כלל אין בעיה של אם היא לא רוצה. אין הכאבי ראש במצבים האלו. מלכתחילה. ואם נגיד וקרה ואתם עושים שבועיים, שבועיים, וכמו שאמרתם, יש לה כאב ראש וזה, אתה צריך לחזר אחריה, משהו בחיזור שלך לא נכון. צריך לחזר אחריה כאילו שזה הדייט השני שלכם והשלישי. ולפרח. שוב אמרנו, להביא מתנות זה יפה, אבל זה כלום. עדיף להביא יהלומים במילים. עדיף להביא יהלומים במילים, גם מתנות, גם מילים. תביא לה שוקולד קטן שהיא אוהבת, על כך שהיא יודעת, הוא חשב עליי. נכון, נכון. ואיך אתה לא נשוי, תגיד לי. הייתי נשוי. איך לא יכלת לשמור על הנשואים? אני מבין שאני לעשות כזה. פעם הבאה, פעם הבאה. בסיבוב הבא. בסיבוב הבא הוא ידע את העצות. יהיה צנוע מאוד. יהיה צנוע מאוד בשעת התשמיש. ולא ישמש בפני שום מין אדם, אפילו קטן. אם כן הוא תינוק שאינו יודע לדבר, צריך להיות צנוע שעושים את זה, את האקט. ואם אין מיטה... אפילו לא מול חיות. ואם אין מיטה אחרת, והתינוק ישוב ישן עמהם, ישים אותו למשל, ולא לרגליהם. זה פחות או יותר. שבוע הבא אנחנו נדבר יותר על הפרק הבא, על העדים הכשרים. כמה הם חשוב שזה יהיה עדים כשרים וכן הלאה. למי שיש שאלות? אם אפשר, אתה אמרת שאי אפשר להביא עליה ביקורת, אבל יש שיטה של בעצם לתת ביקורת חיובית. זה שאלה או תשובה? למשל. לא, למשל, אני רוצה להבין אם זה מותר, בעצם. אוקיי, הלאה. אתה מעודד אותה חיובית. זאת אומרת, אתה לא אומר לה, שמי, את שמנה פרה, תתרדי במשקל, אתה אומר לה משהו כמו, וואו, את נראית כל כך סקסית שאת מתעמלת על הטרדמיל. למשל, זה אתה יכול לעשות? אוקיי, לגבי ביקורות. אני הבנתי בדיוק מה אתה שואל. לגבי ביקורות, לכל אחד יש ביקורת, איך להעביר ביקורת לאישה. למדנו את זה שנה שעברה, למדנו בספר איך להעביר ביקורת. אני אצפח את זה בקצרה, פשוט לא היית בשיעור הזה. אני אענה בקצרה. קודם כל יש דרך להעביר ביקורת. אפשר להעביר ביקורת, לא ביקורת, יותר כאילו לדבר. יכול להיות שתקבל את זה ויכול להיות שלא תקבל את זה. אמרנו קודם כל, קודם כל, זה לא יכול להיות בתוך הבית או באווירה שאתה כועס. אין עניין כזה. אתה צריך לחשוב על זה טוב, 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 איפה ומתי להגיד את זה. זה צריך להיות באווירה סופר רגועה, עדיף לבית קפה או משהו שאי אפשר להתלהם ולצעוק וכן הלאה. זה א' בביקורת. קודם כל, המקום והזמן הנכון לעשות את זה. הדבר השני זה כרגיל, המקל והגזר. וגם לא בטוח שהתקבל. וגם לא. היא לא פתוחה לקבל ביקורת. לא, אבל אם אתה... יש ביקורת בונה ויש ביקורת בעשרה. כן, אבל אישה במצב אוטומטי שהיא מקבלת ביקורת, היא נהנה. לא, אתה צודק. אם אתה נותן את זה בצורה שביקורת שהיא עושה. גם אם אתה נותן את זה בצורה במסעדה מכובדת והכל. לא, לא. אתה צריך לדעת. תלוי מה הביקורת שלך. עוד עניין של תקשורת. יש בזה עניין, יש לך בן אדם. בוא נגיד לך משהו כזה דבר. אני רוצה לדעת איך נותנים ביקורת טובה. בענווה ובלי גאווה. ובלי גאווה. תכת שנייה, שנייה, שנייה. אוכל שפוצה לי בדרך כלל טוב, אבל כששמת לי את היותר, את שמה כל הזמן מלח, זה לא טעים לי, נכון? אז לא. אתה אומר, אשתי היקרה, פחות מלח, יהיה לי טוב יותר. המלח עושה לי לא בריא.
זה קצת מעיק עליי. את יכולה בבקשה פחות מלח? קודם אבל אף מאוד. פעם לא בזמן עצמו. תמיד אחרי יומיים, אחרי יום. ותוריד את הגב, תגיד מה זה עושה לך. אל תגיד מה היא לא עושה בסדר. תגיד איך זה משפיע עליך. תן לה למצוא את הדרך לתקן את זה. אתה מבין? אני לומד את זה הכי בדרכים קשות, אבל אני קראתי את הספר הזה 4 פעמים. הוא אצלי בבית, ולשתי יש את השני, קרא אותו אולי פעם אחת. וגם לדעתי דלגל. שנייה, אני רוצה להוסיף, אני רוצה... שנייה. אל תקנה מלך, אבל אתה לא עושה את הכי... אני רוצה את לכם מהדוגמה. אני רוצה, תחשבו על עצמכם רגע, בתור רגע, ושנייה. כן, שנייה אחת. תחשוב על עצמך רגע בתור... בתור בן אדם, כן? שאיך אתה מקבל ביקורת, נכון? אף אחד לא אוהב לקבל ביקורת. זה ישר עולה הגנות. אבל תחשוב רגע, אתה נשוי, ברוך השם, כן? ואשתך באה אליך, מכינה לך ארוחה, אתה בא הביתה, מכינה לך ארוחה, חבל זמן מהסרטים. אתה אוכל, יושבים, צוחקים, שותים יין, אתה שבע מת, אתה פרוס ככה על המיטה, כמו שייח סעודי, אחי, ארוחה טובה. אחרי נהנית כמו שצריך, הכל סבבה. עכשיו כל מה שהיא תבקש ממך, היא תקבל. תחשוב עצמך רגע באותו מצב, באותו סיטואציה, שאתה ככה מפוצץ באוכל, והיא פינקה אותך ושמחה אותך, והכל סבבה. תחשוב איזה סיטואציה אתה בראש, עכשיו כל מה שהיא תבקש, היא תקבל. היא תגיד לך, אני רוצה את הבית הלבן, נגיד לה, כן בעיה, אני הולך לקנות אותו מחר, אני אצל טראמפ, שם לו אופר על השולחן, מה שתבקש, זה ידע, אומרים לאישה, אל תבקשי מבעלך. אני קצת מתנגד לדוגמאות האלה, שהם תמיד מסתכמים בגבר עם הכסף, והאישה עם האוכל. אבל בסדר. בייבי רצה להגיד משהו. לכל הדברים האלה צריך לעשות הקדמה. ההקדמה היא כך שמעמד של האישה השתנה. וכל הדברים האלה שכתב אותם רב הרוש, זה, הם באו בעקבות שינוי במעמדה של אישה. ולכן צריך לפתח את הרגישות, שהגבר אף פעם בזמנים שעברו לא היה צורך ברגישות הזאת, כי האישה הייתה רכוש של בעלה. ממש לא. כן, ממש לא. ממש לא. אני רוצה להגיד לך משהו. ממש לא. לא סיימתי. בתרבויות אשכנזיות פחות, בתרבויות מזרחיות הרבה יותר, אצל בוכרים, אצל קווקזים, האישה בכלל בתקופה התלמודית שאנחנו קוראים, יש לנו עדויות תנכיות. מי היום ישתה מי סוטה? אם בעל יחשוד באישה... אין לך בית מקדש. אין לך בית מקדש, הרבה הלכות של קיימות. אם היה בית מקדש, היו עושים את זה. לא, שום דבר. ברור שאין לך סוטה, אין לך בית מקדש. שום דבר. מה זאת אומרת? פעם היה מספיק ריח רע מן האישה, ובעלה יכל לגרשה. היא גם בשלה משהו לא נכון, כן, יכל לגרשה. אבל מעמד של אישה השתנה. על פי דבר בעלה, בטל כל חיוב של אישה. כל חיוב של אישה בטל על פי דבר בעלה. אם היא נדרה נדר. לא, צודק, זמנים השתנו, התקדמנו קצת. אם היא נדרה נדר, אישה. המבנה האישיותי, המעמד, אני מסכים איתך. מעמד השתנה. רגע, שתן לי לענות לך. תן לי לענות לך רגע. אני לא צריך שתענה לי. זה משהו שאני יודע. אוקיי, אז בוא אני אגיד לך, קודם כל מה ש... תן דוגמה. ואם בחורה היום עובדת... תן לי דוגמה. חוץ מי עשו אותה, איפה? הוא צריך לפרש אותה. אני מסכים איתך. אני אומר שכל הדברים האלה... שנייה רגע, תקשיב לי. כל הדברים האלה באים כשינוי, וצריך להגיד את זה שהמצב של מעמד של האישה השתנה, ולכן צריך לפרש... אתה יודע כמה אנשים מרוויחות יותר מהבעל עליך? אני רוצה לקחת את המחלק בנו. סליחה, אני אומר שזה דברים לא מובנים לגברים, לרוב הגברים עדיין לא ברורים. מה? כי הם לא מודעים לכך שמעמד של האישה השתנה וצריך לפתח רגישות יתר. ברור שצריך חום הרגישות, זה מה שאנחנו מדברים פה. זה בדיוק, שנייה רגע, קודם כל מעמד האישה השתנה, המבנה האישיותי שלה לא השתנה. אחד, האישה זה אישה, גבר זה גבר. אחד, שנייה רגע, שנייה, נתתי לך לדבר, דוד, נתתי לך לדבר, דוד, נתתי לך לדבר. מעמד האישה השתנה בתרבות באופן כללי, יש את התנועה פמיניסטית וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, ובקטע שיותר קיבלה יותר מחויבויות, אבל מאידך גיסא, כן? מאידך גיסא, המבנה האישיותי של אישה וגבר לא השתנה. גבר זה גבר, ואישה זה אישה בסוף היום. אבל
ישתנה, עם הזמן הגבר נהיה יותר אישה. גבר היום לא מקבל אותו כבוד שקיבל אי פעם. סליחה, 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 כל החברים שלי, ברוך השם, מה שאני מכיר, כן? גבר מקבל הרבה כבוד. וזה לא כבוד, כי הוא לא צריך לקבל כבוד. אמרנו פה בתחילת הספר, ואתה גם אמרת, ואני מסכים איתך, גבר צריך, בשביל זה מה שאנחנו לומדים פה, להיות בהרבה יותר רגיש. כמו שאתה אמרת. פה צריך, וזה מה שאנחנו לומדים היום. איך להיות רגיש עם האישה. זה מה שאנחנו לומדים. איך אכן להיות יותר רגיש. וכמו שאמרתי בשיעור שעבר, אני לא זוכר אם היית או לא היית, כן? צריך רק להדגיש שזה בגלל זמננו. לא, אבל... זה הספרים האלה לא השתנו. זה הספר... אני בכלל חושב שזה אשתו רשמה ושם את השם שלו, ככה זה נראה. ברשותך, קודם כל אני חושב... לא. דיברנו פה גם על להעביר ביקורת. קודם כל, כל מקרה לגופו, דבר ראשון. שמה? אבל אמרנו שאתה לא צריך לקבל. כלום. אתה לא צריך לקבל כבוד בכלל. אתה נתת שתי טיעונים. אחד, אני אשה סרטה שאני לא מבין מה הקשר. אחד. שתיים, אמרת הטיעון שאני צריך לקבל כבוד. אבל דיברנו על זה בשיעור קודם, שאין לקבל. גם בשיעור הזה. גבר רק נותן, לא מקבל כבוד, לא מקבל שום דבר. זה מה שדיברנו. גבר צריך להרוויח כבוד. הוא לא נותן, לא דיברנו על זה בכלל, לא דיברנו בכלל על זה שגבר צריך לקבל כבוד בכלל, גבר צריך לתת כבוד, זה המחויבות שלך, גבר לא צריך לקבל כבוד. לא כתוב פה שום מקום בספר, וככה התחלנו את השיעור. גבר צריך לקבל כבוד. בעזרת השם, נמשיך בשבוע הבא. לא, זה דבר אמונה.